דניאל! דניאל! מה אתם עושים פה? לא אמרנו לאן ללכת. זה המקום היחיד שצלחתי לחשוב עליו. אתה לא היית אמור להיות בירושלים עכשיו? היית אמור להיות בנוביה עכשיו. מה? סרט המלכודת, צפי שחל חתם על עסקה עם הדוד שלו, עומר, תמורת הפצצה. באמת? מה, איך עליתם על זה? בזכותך האמת. אתה זוכר שסיפרת לי על מתי? נו. בקיצור, הוא עלה לפרוטוקול של העסקה הזאת שנייה לפני שעומר נסע מהחממה. ואיך הצלחתם לברוח? מנו התחזה לעומר, ועד שהם עלו על זה הספקנו לקחת את האוטו של לואיס, ואז שלושה אוטובוסים. אוקיי, הבנתי. חכו רגע, תנו לי לבדוק משהו. ומה זה? זה התדר של המשטרה. טוב, אתם לא יכולים להישאר פה. מה זאת אומרת? למה לא? אין לנו לאן ללכת. יש שוטרים בבית של ההורים שלי. ברור. אין שוטר במדינה הזאת שלא קיבל את התמונה שלכם לנייד שלו. עדיף שתסגירו את עצמכם. ואז מה? רפיק ירוג את עומר בשנייה שהוא יהיה בידיים שלו. אל תסתכל עליי ככה. אני כבר הצלתי את הילד הזה פעם אחת. לא היינו באים לפה אם הייתה לנו ברירה. נפתלי, בבקשה. אני פנסיונר. ואני לא מתכוון לשבת בכלא על סיוע לפשע. בטח לא לחלוק תא עם הבן שלי שהכרתי לפני שלושה ימים. בסדר. תודה. בוא, עומר, נמצא מקום אחר. אלי, חכו רגע. דניאל. מצטער, נפתלי. היי. טוב, תיכנסו, נו, שאף אחד לא יראה אתכם.